יותר כסף? היי. למה? נו, ציפורניים. היי, שלום. אני בריאל ואני אראה לכם איך עושים ציפורניים. הנה הציפור. הנה. אני לוקחת את זה, הנה. מורחת. ועכשיו אני שמה וזה יוצא ככה. אז תקשיבו, ציפורניים זה נושא מאוד מאוד רגיש, ואם חס לא יהיה לכם ציפורניים אתם לא תצליחו להיראות נורמליים. אז לכן תמיד תצטרכו לעשות ציפורניים, ואל תהססו לשאול את ההורים אם אפשר לעשות בנייה או הדבקה, או אפילו אפשר לעשות ג'ל או אקריל על הציפורניים, זה יוצא מושלם. אני אחת המומחיות הגדולות של הארץ, אז אני אוכל לעשות לכם אם תרצו. אז הנה אני מדביקה על ציפורן, הנה זה יוצא ככה. אז אוקיי, אז תקשיב, יש גדלים, וכדי להבדיל את הגדלים צריך כל מיני מאפיינים. נגיד המאפיינים של האצבע, נגיד האצבע גדולה, אז את צריכה לשייף אותה, אבל לשייף בעדינות רבה, אוקיי? אז תשאפו. כן, אתם תצטרכו לחדד אותה. אם תרצו לדעת עוד מידע על הציפורניים או בכלל על האופנה, אז תמיד תוכלו לרשום תגובה.